היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי. לפני שאני אתחיל בסרטון, רק רציתי להגיד סליחה שלא העליתי הרבה זמן סרטונים. פשוט לא הרגשתי טוב בימים האחרונים, אז אני מקווה שתסלחו לי. והיום בסרטון זה בעצם הולך להיות האיפור היומיומי שלי, אז מקווה שתהנו ובואו נתחיל. אוקיי בנות, אני לוקחת קונסילר, גוון 2, ומורחת אותו מתחת לעיניים, בשדדי האף, מתחת לפה, ועל כל מיני פיסונים וחשקולים. אני מטשטש את זה עם ביוטי בלנדר. עכשיו אני עוברת לפודרה של אסנס של הבאות מאט ומטשטשת אותה עם מברשת של סקרה. אני עוברת לסומק של יס לאב מברסלונה ומניחה אותו עם אותה מברשת. אני עוברת לבייבי ליפס של מייבלין כדי שיהיה לי לחוץ לשפתיים לפני האודם. אני עוברת לבסיס צלליות של אסנס I Love Sage ושמה אותו על כל גלגל העין ומורכת עם היד. אני עוברת לפלטה של קלאסי קוסמטיקס, סט איפור מספר 16, ואני לוקחת את הסללית האפורה חומה עם מברשת של ביוטי קר מספר 217 ושמה את הסללית על כל שקע העין. אני לוקחת מסקרה שקופה של ביוטי קר, ופה תראו אותי מתבלבלת למצוא את המספר, ועד שמצאתי זה גוון 02, ואני שמה את המסקרה על הגבות. אני עוברת למסקרה של סקרה, זו מסקרה שחורה, גוון 01. וסליחה, פשוט לא הראיתי איך אני שמה את המסקרה, אבל שמתי על הריסים התחתונים ועל הריסים העליונים. עכשיו אני עוברת לליפסטיק של סקרה, גוון 06. וגם פה התבלבלתי אם זה 09 או 06, אבל זה 06. אני מורחת אותו על השפתיים, ואז אני מורחת עם היד. אוקיי בנות, זה בעצם האיפור היומיומי שלי. וכל המסרים שהשתמשתי בהם יהיו רשומים למטה בתיבת המידע. זהו, אני מקווה שאהבתם, אל תשכחו לעשות לייק, להירשם לערוץ פה למטה, וביי יוש!